כבר אכל? כן. רק עד, הנה, הוא מתחיל להשתגע, הוא קלע. וואי, הוא עוקץ אותם. תראה, הנה עוד אחד. תראה, אתה קצת. פום, וואי! תכניס! זה אוטו. זו, זו. וואי, איזה חושב. וואי, תשמע מפחיד, איזה אכזריר. הנה, יופי, אחד גדול. לא, לא רואה בעיניים את זה. מה אתם אומרים? יואו? מה הוא עוזי? לא, אם תפנית דגים! תזרוק, תזרוק דגים. תפנית אותו. סבבה, סבבה. מה זה, מה הוא עוזי? אתה חלקן? בוא נערוש חשש הזה, רע. דגים קטני, אבל זה לא זה. לא, לא, דגנו אותם עכשיו. דגנו אותם עכשיו, זה אגם. אמא, וואו, וואו, יחלים הכל. ספיר, בואי תראי. זה נמי שלו אליה? לא, לא. הנה, זה גדול. כן, זה גדול. אבל הנה, הם לא... לא, ראש חכה שפסיק. אוי, מה זה? פומפייה הזה. הוא מהיר. הוא מתוק. תשאר, תשאר. הנה, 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 מה קורה יניב? מה הולך? אבל הוא לא אוכל את זה, מה? מה זה גודל? הוא לא רואה איך אתה... בוא נעשי, כמה הוא? איזה 40-50 סנטימטר. פה יש לך רוחב 50, נכון? זה 45 סנטימטר הדבר הזה. לא, זה 60. הוא מפלט. ומה יש פה מפלט? איך! אוי, איזה קורא! היה הרבה לדעים, היה שתיים לדעים. דגנו, דגנו! מאיפה? מאיפה? מאיפה דגתם? איפה? טוב, זהו. אמא, יו, יו!